יש לנו את זה? ברגע שאני עוצר את המוזיקה, אתם פשוט עוצרים את זה. מוכנים? אתם פשוט כל אחד בא ונעמד ליד קופסה. לא להתיישב עליהם. רק לעמוד כמו שאתם עומדים עכשיו. רק בואו נראה מה כל אחד יצא לו. קדימה לרוץ. יפה מאוד. יש? קדימה לרוץ, מה קורה? כן, לרוץ, איזה יופי, אתם אלופים אתם, אני עוצר. כל אחד, אוקיי, בוא אתה לכאן, אז לא משנה, נו, מישהו, הלאה, לא משנה. אוקיי, מעולה, יפה מאוד. כל אחד מכם כרגע נעמד ליד קופסה, נכון? מעולה. לא לעשות שום דבר, שימו לב. יש לי כאן חוברת, מישהו מזהה? פוקימון, נכון, מכיר פוקימונים? יופי, הסתכל. אתה רואה בחוברת, יש פה מלא פוקימונים? יש פה המון תמונות של פוקימונים. מלא תמונות של פוקימונים. אמרי, נכון? אני מבקש ממך לפתוח פשוט איפה שיוצא לך, אני מוצא. פתח. אוקיי. יש פה משהו שקוראים לו ויינזור. לא יודע מי זה. נשים לך את זה ככה, ידיים אחורה. אחרי הגב, מצוין. ואנחנו נעשה את אותו דבר גם איתך, אוקיי? תסתכלי, תראי, יש פה מלא פוקימונים, נכון? חבר'ה, מלא תמונות של פוקימונים, המון תמונות של מלא פוקימונים. גם ממך אני רוצה שפשוט תפתחי. פה, אוקיי, יצא לך צ'רמנדר. מי זה צ'רמנדר? לא יודע גם. אבל צ'רמנדר, מכירים צ'רמנדר? יופי, יש מי שמכיר. אנחנו עושים את זה כאן, ידיים בבקשה מאחורי הגב, מצוין. ואחרונה וחביבה, אלמה, נכון? שימי לב, מלא